כל אחד מאיתנו שרואה את אותם חיילי צה"ל שמוסרים את נפשם כפשוטו כדי להציל את תושבי עם ישראל בארץ ולראות אותם ממש כאיש אחד ולב אחד. ויש ביניהם הרבה אנשים שונים, הרבה אנשים שחושבים אחרת, מרגישים אחרת. יש כאלה חיילים שומרי תורה ומצוות, יש כאלה שלעת אתה לא שומרי תורה ומצוות, יש כאלה שקוראים להם שמאל, ימין, כל אחד שונה, ויש קבוצות שלא מסכימות אחד ממה שלנו. אבל תראו איזה אחדות, אחדות פנימית עמוקה, ולכולם יש מטרה אחת. וכמה סיפורים נוראים שומעים שאחד מוסר את נפשו בשביל להציל את השני, בשביל שלא יקרה לשני, שיש לו איתו דעות שונות, הרגשות שונות, מצבים שונים, אבל שלא יקרה לו שום דבר. אם חס ושלום מישהו נפצע, או יש חשש שרוצים לחטוף מישהו, מפקדים, הקצינים, כולם קופצים ביחד, בלי לחשוב פעמיים, להציל את השני. הם מלמדים אותנו, הם הדוגמה החיה שלנו. ואם אנחנו לא נלמד מהם, אני לא רוצה להגיד את המילה, אבל אנחנו בוגדים בהם.